היי חברים, אני בני שטיין, תזונאי, מאמן אישי וקבוצתי ומרצה לאורח חיים בריא. ב-24 שנים האחרונות הורדתי לכ-3,000 אנשים 8 טון במשקל. אהלן חברים, אני אביב שטרית. ב-13 שנים האחרונות אני חי ונושם את עולם הכושר והתזונה. בשנה האחרונה עזרתי לעשרות מתאמנים להגיע לגוף החלומות שלהם. זה לא סוד שבעולם שאנחנו חיים בו כיום, להיראות טוב זה כבר לא בגדר מותרות, אלא בגדר חובה. ותכלס, ליווי מאמן אונליין זה לא הוצאה שכל אחד יכול להרשות לעצמו. לכן הקמנו את א' ב' בכושר. א' ב' בכושר נותנת לכם מעטפת של אימונים ותזונה בהתאם למטרה שלכם. אם אתם רוצים לרדת במשקל, להתחתב, לעלות במסת השריר, או אפילו לשמור על אורח חיים בריא. בדיוק בשביל זה פשוט הקמנו קורס דיגיטלי שלם שייתן לכם מעטפת שלמה, אם זה לתוכניות אימון, אם זה לתזונה, ואם זה לכל דבר שאתם צריכים כדי להצליח בעולם הזה של הכושר והתזונה.